תן לו פה. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. החולשות האנושיות לצערנו הרב מולידות גם צרות. ידוע שבעם ישראל יש המון אנשים לצערנו הרב שחולים במחלה הידועה. אנחנו למדנו מהערב הזה הרבה דברים בנושא התשובה, וגם בערבים קודמים שהיינו בשיעורים של הרב זכינו להבין מקרוב ולעמוד ממש מקרוב על הזכויות שברוך השם הקדוש ברוך הוא נתן לרב. עם ישראל קיבל במתנה את הרב אמנון יצחק. עם ישראל, הקדוש ברוך הוא נתן לו במתנה את הרב אמנון יצחק. שהרב יש לו המון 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 זכויות, וזה רק מעט משבחו, למה חז"ל לימדו אותנו לומר מעט שבחו בפניו. הבקשה שלי היא כזאת: אנחנו הגענו לכאן הערב מבת ים, אנחנו עוקבים אחרי הרב. הרב לפני מספר ימים היו שיעורים גם בירושלים ועוד מקומות, והיה קשה להגיע, אבל הגענו מבת ים. לצערי הרב, דוד מאוד אהוב שלי קיבל את המחלה, מחלה בריאות. הוא אמור לעבור בדיקות מאוד מסובכות, אבל התעודדנו כשראינו את הדיסקים המפורסמים של הרב, את הנס המצולם, את אותו אדם שצמחו לו ב-10 סנטימטר רגליים, נשים עקרות שנפקדו כתוצאה מרצון להתחבר לרעיון האלוקי שהוא התשובה. והגענו לכאן על מנת שהרב בעזרת השם יתברך ירעיף עלינו מזכויותיו ויתן לנו, יציל לנו מברכותיו. הרב בהקדמה בשיעור אמר על משה רבנו, לא בכדי: בוודאי בוודאי קהל, תדעו לכם, אני אומר דברים שהם ודאים, תדעו לכם, הרב אמנון יצחק זה משה רבנו של הדור שלנו. לא יעלה על הדעת, זה נס אלוקי. למעלה מעל מיליון בעלי תשובה. זה דבר שמבריאת העולם ועד היום אין דבר כזה. אין דבר כזה למעלה ממיליון בעלי תשובה. אין עוצמה כזאת. זה מר עולם, לא השרירים שרואים בכל מיני מקומות שאומרים מר עולם. זה מר עולם. אדם שהגדולה שלו ברור עולם חנן אותו באומץ וכישרון להעניק לעם ישראל מתנה, תשובה. לכן אני מבקש מכבוד הרב, אם הרב אפשר, שהרב יברך את דוד שלי שמשון בן פרחה, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. אם הרב יכול, תן לי לדבר איתו רגע. אתה שמשון, אה? תשמע מותק, אתה צריך לקבל על עצמך לחזור בתשובה שלמה גמורה, לא קומסי קומסה. אסור לך להשאיר ליצר הרע, לשטן, כתרוג אחד שיקטרג עליך. אנחנו צריכים להחליף לך את הזהות, שהוא לא יכיר אותך. הוא פתח תיק על מישהו שהיה עובר פעם עבירות, ופתאום מתחלף לו הבן אדם, החליפו את התיק, כאילו מחליפים לך זהות. בעל תשובה צריך לשנות את שמו. אז לא משנים משמשון לחיים, אלא שמו פירושו של דבר שמי שמזהה אותו שמשון, זה שמשון. לא יכול להיות שזה שמשון. זה שמשון? זה לא שמשון. לא יכירו אותך. זאת אומרת, אתה הולך להיות מעכשיו חרדי ב-100%. אם אתה רוצה לנצל, חרדי ב-100%, כמו הבחור הזה שדיבר, חרדי ב-100%. אין עבר, אין כלום, אין חברים, אין כלום. אותך מעניין עכשיו ההצלה שלך, זה המשימה. אם תקבל על עצמך תשובה מלאה מהרגע והלאה, כמו שניסים התותח קיבל על עצמו, יש לך את הסיכוי הקרוב ל-100% לצאת מזה ב-100%. אתה מוכן אבל? תקבל. ב-100%. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את השם הטוב שמשון בן פרחה. השם ישלח לו רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה, ויעביר את המחלה ממנו לראש של אחמדינג'אד.
ואתה תלך לחיים והוא למיטה, אמן כן יהי רצון. אמן. עושים עליך אבל כבר תציצית מעכשיו. כן, קדימה. תן לו לברך שהחיינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. אמן.